יורה, מתי יצא חג הזה? לילה בסדר. יום חמישי הבא. אתה זוכר שאני בא עם שלי, נכון? זוכר, זוכר. נעשה לא רק לילה בסדר, נעשה לילה בסדר גמור. כל מי שעלה לארץ מרוסיה יודע שאין דבר יותר מסובך מלנסות להביא בת זוג לארוחת חג בפסח. זה לא שההורים שלי לא רוצים לחגוג את פסח, הם פשוט לא יודעים איך. זה חג מסובך שהוראות ההפעלה שלו כתובות בארמית. אמא, אל תשכחי שאנחנו אשכנזים והאשכנזים לא אוכלים קטניות. חזיר זה קטניות? כבר בהכנות זה קשה, לך תסביר להם מה שמים על הצלחת של פסח, כשאתה בעצמך לא בטוח שאתה מבין מה זה אומר. וגיורה לב, ומה זה קרפס? קרפס, זה ירוק כזה. ומה זה חרוסת? חרוסת זה חום כזה. ומה זה מרור? זה מה שאת מכילה אותי כבר 30 שנה. ואז מגיע לילה בסדר, אקשן רק מתחיל. אופה, ארונצ'יק, נו למה אתה עוד פעם בלי טאפוצ'קי? דבי, נתחיל. שנה. אוי, שכחתי להביא ארנב. איזה ארנב? נו, אנחנו חוגגים פסחה, לא? אללה איסטר בני. ולך תסביר לו שפסחה ופסח זה בכלל לא אותו חג, ואללה איסטור זה בכלל בערבית. בואו נחלק לבנים. אני חכם. אני תם. אתה מטומטם. ואת כנראה זה שלא יודע לשתות. ומה אני? את רשע. טוב, נרים כוסית ראשונה. ראשונה? מתוך כמה? נהוג לשתות 4 כוסיות. רק 4? בסדר גמור. מי רוצה וודצ'קה? אבא, זה חמץ. ככוי חמוד, זה מתוק ומחליק בגרון. למזוג לך? יש מנהגים שאבא שלי לא ממש הבין. כמו זה. האתיופיות עוד מעט באות. איזה אתיופיות? נו צריך להביא 4 קושיות, לא? או זה. מה זה? או, מצאת אפיקומן. כל הכבוד. אבא, אפיקומן זה ממצא. ממצא, היא מצאה. כל הכבוד, שלושקה, מלדץ. ואין דבר יותר מצחיק מלראות אותו מנסה לקרוא בהגדה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. לא, אבא, אתה קורא בתנ"ך, אתה צריך לקרוא בהגדה. רגע, איזה שפה זה בכלל? זה ארמית. ומי זה? גד גדיה? טוב, בוא נעבור על 10 המכות. דם, ספרדיה, קינים. נו, הכל מה שהיה לו שם ברוסיה. תודה. ברד, הרבה חושך, בחורות. חסרה פה מכה. איזה? נישואים. טוב, נאכל? רגע, אבל למה אין פה מצות? כי זה מגעיל, מי אוכל את הדרק הזה בכלל? שלי, רוצה חלגיה? רוצה גזר במיונס? תפוח אדמה במיונס? טונה במיונס? צלק ודג מלוח במיונס? מיונס במיונס? למה הכל במיונס? על פי האמונה, בני ישראל יצאו מהר מרוסיה, ולא היה להם זמן לדאוג למשהו טעים. אבל לא ראיתם את אבא שלי בהלם, עד שלא ראיתם אותו בבשורה הבאה. תודה. היה טעים. רגע, אבא, צריך לקרוא בהגדה גם אחרי האוכל. תעמלק לי אחר כך, איזה הגדה. בואי, ג'ונה, בוא. פוטין נואם בטלוויזיה. בואי, בואי. איך שלא יהיה, תעשו ליל סדר אצל משפחה שעלתה מרוסיה. גם אם זה לא יהיה על פי ההלכה, מה שבטוח, זה יהיה מצחיק. חג שמח מהזינגרים. חיים.